נמאס לי מהטייטל דיבה, כבר הפך להיות משהו מוזנה כזה, אז אני רוצה שתקראי לי זיבה. יום ארוך, את פה מהבוקר. יום ארוך, יום סיוט, אבל את יודעת, בסופו של היום את מלאה סיפוק, מלאת גאווה, וכיף ללכת הביתה ולרדת כמו תינוקת. איך זה להיות הדיבה על הסט? אני לא מרגישה דיבה על הסט, אני מרגישה שאני צריכה לרצות כאן את כולם, אז כל הבלבלה של דיבה שמי וזה כבר לא עובד אליי. לדבר רגע על הקונספט להקות בנות. זה דבר שאני מאוד נמשכת אליו, אני מאוד אהבתי את הספייס גרלס, את בננה רמה. החלטנו שמוצר פופ, שהוא בעצם להקת בנות שישירו שירי פופ מדהימים, זה דבר שחסר בישראל, זה דבר שכמעט ולא קיים. אני שמחה שהערוץ הרים את הכפפה. גידי, את חושבת שמאחורי זה עומדת איזושהי אידיאולוגיה פמיניסטית שלך? לא, אני לא חושבת. אני פשוט חושבת שבנות יותר חכמות מבנים. אני חושבת שיש הרבה יותר מה לעשות עם בנות מאשר עם בנים בלהקה. כל כך הרבה בנות, את מוכנה לאובר דרמה שעלולה להיות על הסט? אני מתה על הדרמה, אני מתה על קט פייט, אני מתה על ציפור ניים. אני שומעת מכל מקום שאת מרחלת. מר בימאית מולכו, חמודה שלי. ניים, תמי, בנות יכולות להיות עדינות, יכולות לצחיק, יכולות לריב, זה חלק מהווי של בנות. מבחינתי להתרועע עם 30 ומשהו בנות זה כיף, היסטרי, כי אני מעריצה אנשים. אני חושבת שאנשים צריכות להנהיג את העולם, פשוטו כמשמעו. את חושבת שאת יכולה לאלף בנות במחזור? יהיה קצת קשה, אבל כן. שלא יהיו יפות מדי. יש לי בעיה עם בנות יפות מדי, אני מרגישה שאני מתכנסת בתוך עצמי. אני אוהבת בנים יפים. ומה עם גברים? לא היית רוצה להיות מוקפת גברים סביבך בתוכנית הזו? מה כבר תעשי עם מוקפת גברים? מה כבר תעשי איתם? יש לך אחד, את נרדמת.